אז בואו באמת נראה על המסך את שקף הנרצחים שהכנו לפי שנים, כדי שבאמת תראו מול העיניים שלכם את העלייה הזו בשנתיים, בשלוש השנים האחרונות, כדי שנבין שמדובר פה בשנה הקטלנית ביותר. אתם יכולים לראות בעשור האחרון 34 נרצחים. כן. ליטל, ברמת העובדות, בהתייחס למה שאמר חבר הכנסת סוכות, לפני 3-4 שעות הרשות הפלסטינית הקימה מחסומים בתוך חברון, כנראה במסגרת חיפוש אחר המחבל מאזור חברון. היא מבצעת מאז המבצע בית וגן בג'נין מעצרים, בעיקר בג'אד האסלאמי. זה רחוק מלהשביע את רצונו שמשל של צה"ל. אבו מאזן לא שותף, לא סימן קריאה, לא שותף בייזום, בתכנון של פעולות טרור. כן, וזה רע מאוד. הרשות הפלסטינית מתגמלת את כל המחבלים למיניהם, את כל האסירים. היא בהחלט גם מסיתה, אבל הנה נתניהו, הנה ראש הממשלה, אומר לפני מספר שבועות, אנחנו מעוניינים ברשות פלסטינית מתפקדת. עכשיו אני שואל גם את חבר הכנסת סוכות, הרשות הולכת ומתפוררת, לדעתי לא תלוי בנו, וזה קורה. כן. ואני שואל את חבר הכנסת צבי סוכות, אולי גם כל שר בממשלה, האם חיילי צה"ל ייכנסו בקרוב לבלטה ולג'נין לא כדי לתפוס את אחמד מהג'יהאד האסלאמי, אלא כדי למשל לתקן את כבלי החשמל והמים ואת הכביסה מבית חולים רפידיה? הרשות היא הגורם האדמיניסטרטיבי האזרחי היחיד שיש כעת. אנחנו תקועים איתה, טוב או לא טוב, כל אחד לפי ראות עיניו. כן. אנחנו תקועים איתם, אבל לבוא ולומר שהרשות שותפה לטרור, זה לברוח מהמציאות. האינטרס אז בואו באמת נראה על המסך את שקף הנרצחים שהכנו לפי שנים, כדי שבאמת תראו מול העיניים שלכם את העלייה הזו בשנתיים, בשלוש השנים האחרונות, כדי שנבין שמדובר פה בשנה הקטלנית ביותר. אתם יכולים לראות בעשור האחרון 34 נרצחים. כן. ליטל, ברמת העובדות, בהתייחס למה שאמר חבר הכנסת סוכות, לפני 3-4 שעות הרשות הפלסטינית הקימה מחסומים בתוך חברון, כנראה במסגרת חיפוש אחר המחבל מאזור חברון. היא מבצעת מאז המבצע בית וגן בג'נין מעצרים, בעיקר בג'אד האסלאמי. זה רחוק מלהשביע את רצונו שמשל של צה"ל. אבו מאזן לא שותף, לא סימן קריאה, לא שותף בייזום, בתכנון של פעולות טרור. כן, וזה רע מאוד. הרשות הפלסטינית מתגמלת את כל המחבלים למיניהם, את כל האסירים. היא בהחלט גם מסיתה, אבל הנה נתניהו, הנה ראש הממשלה, אומר לפני מספר שבועות, אנחנו מעוניינים ברשות פלסטינית מתפקדת. עכשיו אני שואל גם את חבר הכנסת סוכות, הרשות הולכת ומתפוררת, לדעתי לא תלוי בנו, וזה קורה. כן. ואני שואל את חבר הכנסת צבי סוכות, אולי גם כל שר בממשלה, האם חיילי צה"ל ייכנסו בקרוב לבלטה ולג'נין לא כדי לתפוס את אחמד מהג'יהאד האסלאמי, אלא כדי למשל לתקן את כבלי החשמל והמים ואת הכביסה מבית חולים רפידיה? הרשות היא הגורם האדמיניסטרטיבי האזרחי היחיד שיש כעת. אנחנו תקועים איתה, טוב או לא טוב, כל אחד לפי ראות עיניו. כן. אנחנו תקועים איתם, אבל לבוא ולומר שהרשות שותפה לטרור, זה לברוח מהמציאות. האינטרס הישראלי, האינטרס הישראלי הוא רשות מתפקדת, לא מאהבת מרדכי, אלא פשוט אנחנו צריכים אותם שם כדי לא לטפל בכביסה של רפידיה. אני חושבת שזה מעבר לזה. יש עוד דברים, להציב מחסום כאן, מחסום שם, זה עניינים טקטיים. אז זה ימנע פיגוע אחד, אבל לא ימנע פיגוע במקום אחר, והם יבינו מתישהו מאיפה שמת מחסום ויעברו למקום הבא. יש דברים אחרים שאפשר לעשות. אני לא אומרת שזה פתרון כולל, אבל אפילו אולי הצעה של חבר הכנסת צבי סוכות יואב. מה אם כל פעם שיש רצח כזה, ואני יודעת שיש הרבה שלא יסכימו איתי, לאשר עוד 100 יחידות דיור. בסוף הפלסטינים כן. שבאים לחבל, מה שהם לא רוצים... צריכים לדעת שיש השלכות. זה התפתחות... כמו שאת עושה, את מגבירה את החיכוך. לא, אתה מגביר את החיכוך כי אתה מתיישב בהפיכה. אני מבהירה להם שיש מחיר, שזה המחיר שהם הכי לא רוצים לראות, ואותו הם ישלמו. גדעון, משפט שלך. כן, אני רוצה לדבר על המוטיבציה. איך, ויוסי הזכיר את זה, איך אנחנו גורמים להם שהמוטיבציה שלהם תרד. אם אנחנו נהיה
אם אנחנו נפעל, אם אנחנו נתמרן, אם נפתיע אותם כל פעם מחדש, אפשר לייצר מפות חום, איכן שיש קנים יותר גדולים, איפה שיש פעילות יותר גדולה, להפתיע, לתמרן. יוסי, אני לא אומר, לא צריך להתחיל, צריך, אבל צריכה לבאור, האש הזאת צריכה לבאור. אז יש ממשלה של הניצחון, ניצחון, יש צבא שצריך לבצע. זה מה שאנחנו אומרים כאן, שנכון לכרגע הממשלה לא ממש מקבלת החלטות, נבוא. מי מנתון אחד שכולנו מכירים אותו. בסוף יש בן אדם אחד בקצה הפירמידה, שהאדם הזה אוהב מדיניות של סטטוס קוו, והחלה, צריך להגיד את האמת. הוא ידחף לתאום. אופיר דיברה על זה שממשלות רבות, מאז שהיא ילדה קטנה, ברוב הזמן היה אותו בן אדם בראש הפירמידה, אופיר. זה הבן אדם שלא שינה את המדיניות. ועכשיו יש הרכב קואליציוני ואחר גם בקבינט. יש קולות אחרים בקבינט. אבל לא מכנסים אותו, כי מפחדים היה כן. לא, אנחנו הקדימו אותו. ממש לא בטוח. רק רגע. הקולות האלו כבר הביאו לזה שבעזה יצאנו למבצע בעקבות אותם קולות לפני מספר חודשים. ברור שיש השפעה, גם לקולות וגם לדעת הקהל. הגיע הזמן שאותם קולות, שהם השינוי בקבינט, שהם שינוי, בוודאי שכן. אוקיי, אז תכיר בעובדות, ומה שהעזתים מכירים בעובדות. אותם קולות שקוראים להם אולי קיצוניים, הגיע הזמן שהם יהיו נותני הטון, והם יהיו אחרים לשינוי המדיניות. עד משמעי. אני ממש חולקת, אני חושבת שזה חשוב שקולם יישמע, אבל צריך גם מישהו שימתן אותם. אי אפשר לשרוף את כל השטח ואז להגיד, טוב, עכשיו אין... לא סופים, אנחנו רואים אתם כמה נרצחים נתונים מדי. אנחנו פתחנו את השידור ואמרתי לך שאני מטיל ספק בהודעה של חללי אל-אקצא שמקבלים אחריות על הפיגוע בחברון, אז גורם רשמי בישראל, ולא נפרט מיהו, מעריך ברמה גבוהה של סבירות, אין לחללי אל-אקצא קשר לאירוע הזה. אני חושב, אפשר להגיד? לא, אנחנו...